מומחה למחלות עור בבית החולים איכילוב. דוקטור אילן גולדברג, מומחה למחלות עור בבית החולים איכילוב. אחרי כמה שבועות זורעים חלק מהקשקשת שנלקחה לתרבית, ורואים מה הסוג המדויק, מה הקבוצה ומה השם המדויק של הפטריה, כדי להתאים לה את הטיפול הנכון. במצבים הקשים, ושיש בהרבה ציפורניים. יש צורך בטיפול דרך הפה. כי צריך לזכור דבר אחד עוד לפני כן, אמנם אנחנו מדברים פה על בעיה קוסמטית אסתטית, אבל לפעמים יש בה, כלומר לא לפעמים, בעצם היא בעיה גם רפואית. ויש תרופות מהסוג החדש יותר, יש כמה קבוצות שלוקחים אותם כל אחת לפי כמה דברים. אחד, צריך לפני כן, כמו שאמרתי, אבחון מה הפטריה המדויקת, יש כדור מסוים שעובד על כל הסוגים. דרמטופיטים מובשים שמרים, יש תרופה שעובדת רק על סוג אחד, דרמטופיטים. במחלות כבד לא ניתן תרופות אחרות. במחלות כבד לא ניתן תרופות אחרות. תודה רבה. תודה רבה לדוקטור אילן גולדברג. אם יש לכם פטריות, תהרגו אותן עוד שהן קטנות, כי אז הן מתפשטות ונודדות, ותודה רבה.